זאת אומרת, אני נורא התחברתי, מה שנקרא, לדברים החשובים באמת. זאת אומרת, זה העלה לי המון מחשבות על מה באמת חשוב בכימיה זה, ודרכו הבנתי שיש משהו הרבה יותר חשוב, ולא מצאתי את זה אצל אף אחד שהוא הביא את זה לידי ביטוי. כי קודם כל, הוא ביטא איזה רוח חופשית מאוד, רוח אינטואיטיבית מאוד, והסיפור של העכבר אפרים, ישב יום אחד לבד, או לפני שיעור, משהו כזה, ותוך כדי זה שהוא יושב, הוא שם לב שזה עכבר חוצה את החדר, מולו. עכשיו תראו מה זה, הרי בן אדם רגיל לא יגיד, אוקיי, עכבר, אני יודע, אני אביא לוקד עכברים, או אני אדווח על זה, או יתעלם מזה, או אני לא יודע מה זה. והבן אדם ישר לקח את זה וחשב איך אני הופך את הסיטואציה הזאת שיש פה עכבר במקלט לסיטואציה לימודית, מחנכת, מלמדת. כי אתה יכול ללמוד הרבה, תראו מה הוא עשה מזה. עכשיו, זה שהכיתה ירדה למטה, למקלט, וכיתה ד' הוא אמר לי, ואז הוא אמר להם שיש לו הפתעה בשבילם. ואם הם יהיו בשקט, הוא מכבה את האור במקלט, הוא מדליק נר, אמר להם, ביקש ממישהו מהסנדוויץ', אם יש למישהו איזושהי גבינה צהובה או משהו, הביאו לו, אמר, אם אתם תהיו בשקט, יש לי הפתעה. הוא לא אמר להם מה, הוא שם את זה ככה במרכז החדר, וביקש מהם ממש להיות בשקט, לשמוע שקט, וחיכו, ולא עברו איזה 5 דקות, והעכבר יצא, ואכל את הגבינה, והם היו כאלה נפגשים, וזה לא התאפקו, העכבר ברח בחזרה, ואוקיי, עכשיו הוא אמר להם, התחיל לעשות מערך שלם של שיעורים סביב העכבר הזה. קודם כל, הוא אמר להם, בואו נחשוב על שם לעכבר. אז חשבו, והייתה תחרות, הוא יצר תחרות שמות. זאת אומרת, לא סתם בואו נחשוב, אני אצא, תחרות שמות, זאת אומרת, צריך להיות יצירתיים. תודד אותם להיות יצירתיים, בסוף נבחר השם אפרים. כבר לא זוכר למה, אבל זה היה אפרים. אחרי זה בואו נקשט את הבית שלו. אז חשבו איך לקשט את הבית שלו, לכתוב הבית של אפרים, ולעשות כל מיני קישוטים מסביב לחור של העכבר שם, מאיפה שהוא בא. זה הבית של אפרים. אחרי זה מורה למוזיקה, אז בואו נחשוב על איזשהו שיר. ננסה קודם כל לכתוב שיר, אחרי זה להלחין אותו. אז הייתה תחרות של כתיבת שיר, ותחרות של לחנים. אני חושב שבערך חצי שנה הוא התעסק עם הדבר הזה. אחרי הרבה שנים, הוא היה בחצרים באיזו מסיבה, גם כן כשהוא היה בצבא היה בחצרים, אז הוא בא, ואיזה מישהי ניגשה לה ואומרת לו, קוראים לי ככה וככה, ואני למדתי אצלך בירוחם, בכיתה ד', אנחנו עשינו לפני איזה שנה מסיבת מחזור, זאת אומרת מסיבת מחזור כזאת, ותדע לך שהדבר היחיד שכולנו עשינו, או הדבר הכי מרגש שעשינו כולנו, זה שרנו את השיר על אפרים. תשמע, אין מורים כאלה. אין איש חינוך כזה אינטואיטיבי שיקח מה שנקרא למידה מזדמנת. שוב, היה לו משפט, שהוא חזר עליו הרבה פעמים ואמר לי, כאילו תנו לילד עניין לענוד. הוא התכוון לזה שצריך ליצור איזשהו קשר רגשי, איזשהו עניין, קודם כל קשר אישי, אבל קשר רגשי, משהו שיוביל, שיחבר את התלמידים לאיזושהי חוויה, שהחוויה הזאת תגרום להם למוטיבציה לעשות דברים שהלמידה היא בדרך. דוגמה מההייטקאי, וכל הדברים האלה, החדשניים, כולם היו אצל מוטי כבר לפני המון שנים, האינטואיטיביות שלו, אבל את העקרונות שלו אני משתדל ליישם.